כשאומרים קוריאה, כולם ישר חושבים צפון קוריאה, דרום קוריאה. לא כולם יודעים, אבל פעם היא בכלל הייתה ממלכה אחת, וזה היה לא כל כך מזמן. מחקר שלי עסק בקוריאה כבר מהתקופה ההיא. אני בוחנת את ההשפעה של אירועים מרכזיים מהמאה ה-20 על השתמרות מאפיינים מסורתיים קוריאנים. אני מתמקדת בשלושה אירועים. תחילת המודרניזציה בסוף המאה ה-19, הכיבוש היפני מ-1910 עד 1945, והחלוקה לשתי מדינות שכוללת בתוכה גם את מלחמת קוריאה מ-1945. אני בוחנת גם שלושה מאפיינים. השפה הכתובה, הלבוש המסורתי המכונה הנבוק, והחגים, בדגש על שני חגים, ראש השנה הקוראני וחג הצ'וסוק. הטענה המרכזית שלי היא שככל שיש התחזקות של הזהות הלאומית והלאומיות, נראה דגש יותר גדול על השתמרות המאפיינים המסורתיים. אפשר לראות לזה דוגמה בזמן הכיבוש היפני, שהיה שלטון מאוד מדכא, אז בעצם השפה הכתובה הפכה לאמצעי מאבק מרכזי נגד השלטון. אפשר לראות שככל שהזהות הלאומית התחזקה בעקבות הדיכוי, היה דגש יותר גדול על שימור השפה הכתובה. לעומת זאת, השאיפה המודרנה, שהייתה חלק מאוד מרכזי מהזהות הלאומית באותה תקופה, השפיעה ולמעשה אפילו פגעה בהשתמרות של מאפיינים תרבותיים שנתפסו כפרימיטיביים. דוגמה לכך אפשר לראות בהנבוק שהפך מלבוש יומיומי ללבוש שנלבש רק בחגים ואירועים מיוחדים, מכיוון שהוא נתפס כפרימיטיבי ובחרו להחליף אותו בלבוש יותר מערבי אשר יותר יהיה תואם לאורך החיים המודרני. כמו שאתם יכולים לראות, בעצם גם תרבויות שהן רחוקות מאיתנו ושונות הן יכולות להיות מאוד מסובכות ומרתקות. זהו, אניונג.